פיל מדהים, אנחנו לא יודעים אם לקרוא לו פיל פלא או פיל פלא, על שמו של הכדורגלן הגדול, האגדי, פיל פלא, בבקשה. שבת שלום, אדון אזמרלדה, גדול מאמני הכדורגל של המאה. לך תלבש את החולצה מספר 9 ותעלה מיד למגרש. לא עולה. אתה שחקן כדורגל מעולה, אבל הראש ממולה. הרגליים שלך רצות, אבל השכל הולך לאט מאוד. לך תלבש את החולצה מספר 9 ותעלה מיד למגרש. תביא את זה חיים, זה כדורגל. כל שבת מתברג במערך הקדמי, כל כדור שלא פגז מפרפר ברשת. ואיפה הוא היום הדוח? אתה תהיה שחקן כדורסל, תהיה על המפה, מבטיח לך, תקיף את המדבר, יופי. אתה תהיה ברקוביץ', כולם בהתחלה נמוכים. אתה ראית את אולטי פרי שנולד, היה בקושי 1.80 מטר.